זוהר הקדוש, דף היומי, שיהיה חורף בריא לכולם. אנחנו מתחילים היום מאמר חדש בזוהר, והשם אמר, אחרי ייפרד לוט. לומדים עמודים סמך זין, סמך ח', סמך ט' בפרשת לך לך. מקרח ד', סליחה. עוד גוף פי. והשם אמר אל אברהם, אחרי ייפרד לוט מאמו, וגומר, רבי אבא פתח, ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני השם, וגומר, ואי למאן דאסתתר מקמי קודשא בריך הוא, דכתיב בי, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא נאום השם, והוא, אתי למאי רק מקמי. איך אפשר כך? עוד קוף פי, הסולם. והשם אמר לאברהם אחרי פרד לוט מאמו, וגומר, רבי אבא פתח, ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני השם, ואי למי שמסתיר עצמו מלפני הקדוש ברוך הוא. איך אפשר לברוח מפני הקדוש ברוך הוא? לאן בן אדם יכול לברוח? שכתוב בו, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא נאום השם. הוא מטמיע, ויונה בא לברוח מלפני הקדוש ברוך הוא. באמת אפשר לברוח לפני הקדוש ברוך הוא? ולכן שואל את זה בתמיה. עוד קוף פי אלף. מי הוא יונה? יונה הוא לשון הונאה, כך אומר הרבש. אבל הוא בא מנקודת האמת, שהוא בן אמיתי. איך יכול להיות שמהאמת תהיה הונאה? אלא שהונאה זה נקרא שלא לשמה. השלא לשמה שמביא לאמת, יכול להיות נביא השם. כמובן שבשלא לשמה יש איזה שהם בעיות. כאשר רוצים לעשות תשובה, צריכים לדעת שצריכים לבוא מאותה נקודת הונאה שנובעת מהאמת. קוף פי א', אלא כתיב, יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה. יונתי, דה כנסת ישראל, בחגבי הסלע, דה ירושלם, דה יסלקה על כל אלמה. מה סלע? היא אילה ותקיפה על כולה. אופי ירושלם, היא אילה ותקיפה על כולה. בסדר המדרגה, דה אתר דיקרי בית קודש הקודשים, ליבה דכל אלמה. קוף פי א', הוא משיב, אלא כתוב, יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה. ראינו פה כתוב יונה, והיה קום יונה לברוח, ופה כתוב יונתי בחגבי הסלע. אומר יונתי היא כנסת ישראל, דהיינו השכינה, בחגבי הסלע היא ירושלים, שהוא גבוה מכל העולם. לא מבחינה גיאוגרפית, אלא מבחינה רעיונית. הרצון לשלמות זה המציאות הגבוהה ביותר שיש לאדם. שזה נקרא ירושלם. ירו זה יראה. שלמות שבאה מאותה יראה של קבלת גדול, שהבורא יתברך הוא הגדול, יש יראת הרוממות. אז ההתבטלות בפני הגדול, השלמות שנובעת מזה, היא הדבר הגבוה ביותר שיש בעולם. מה סלע? הוא גבוה וחזק מכל. אף ירושלים, היא גבוהה וחזקה מכל. מהו בסתר המדרגה? הכוונה היא בסתרי תורה.
כי מבחינה חיצונית ודאי שאפשר לומר שיש ערים יותר גבוהות, אבל בסתר המדרגה זהו המקום שנקרא בית קודש הקודשים, שהוא הלב של כל העולם, שכל העולם ניזון מנקודת קודש הקדושים הזאת, דהיינו מסתרי תורה ולא רק מחיצוניות התורה. אלא בוודאי שמסתכלים על חיצוניות התורה, היא מסתירה בתוכה רבדים עמוקים, ששם אפשר לראות שיונתי בחגבי הסלע. למה כנסת ישראל נקראת בחגבי הסלע? איך אני יכול לראות שהיא גדולה על כל אומות העולם? בסתרי תורה אפשר לראות בפנימיותה גבוהה מכל העולם. קוף באמת. ובגין כך כתיב בסתר המדרגה, בגין דתמן אבת שכינתה מסתתר, כי הייתה די צנועה לבעלה ולא נפקה מביתה לבר. כמו דעת אמר, אשתך כגפן פוריה בירקיתי ביתך. כך כנסת ישראל, לא שריה לבר מהתרה, בסתירו דדרגה, אלא בזימנה דגלותה, דהיו בגרוגלותה, ובגין דהי בגלותה, שאר אמין, איתלון, טיבו ושלווה יתיר. קוף פי בית הסולם. ועל כן כתוב, בסתר המדרגה. על מה זה הולך סתר המדרגה? על קודש הקודשים. משום שהשכינה הייתה מסתתרת, מסתרת עצמן שם. כי השכינה היא מבחינת אישה כלפי הקדוש ברוך הוא, כלפי זעיר אנפין. כאישה שהיא צנועה לבעלה, ואינה יוצאת מביתה לחוץ. כמו שאתה אומר, אשתך כגפן פוריה בירקיתי ביתך. כך כנסת ישראל אינה שורה מחוץ למקומה, שהכנו מקומה בסתר המדרגה. ויש לומר שבסודות היא מתגלת. כך היא צנועה לבעלה. איפה היא כן יכולה להתגלות? רק בירקיתי ביתה. ירקתיים, כמו ירקיתי הספינה, לפנימיות, היא יכולה להתגלות. וזה שהאיש נסתר עם אשתו. והרי לא מתגלה אימא בחוץ. כך הקדוש ברוך הוא מתגלה רק בפנימיות התורה. ולא יכול להתגלות בחיצוניות התורה. אלא בזמן הגלות, שהיא, השכינה הקדושה, האהבה, היחד, הוא בתוך גלות. ומשום שהיא בתוך גלות, על כן שאר האומות, יש להן טובה ושלווה יותר מישראל, פירוש. בית המקדש, וסוד הנוקבה. וכתוב, הבדילה הפרוכת לכם בין הקודש ובין קודש הקודשים. כי הפרוכת היא סוד הפרסה. הפרסה היא זו שפורסת, מחלקת, בין מקום הקדושה של עולם הצילות לבין המקום שמתחת לעולם הצילות. שהיא עומדת במקום החזה, שהיא מבדילה בכל מדרגה ומדרגה בין מחזה ולמעלה, ששם החסדים מחוסים, לבין מחזה ולמטה, ששם החסדים מגולים. כיצד הם מגולים? בהארת חוכמה. והרי חוכמה זה קודש. ואם הקודש מגולה, החיצונים יכולים לאחז. מחזה למעלה, שם החסדים מחוסים, ונעלמים מהארת חוכמה שעושות קודש הקודשים. ועל כן נקרא קודש הקודשים בשם סתר המדרגה. כי החוכמה
כי החוכמה מסתתרת שם ואינה מתגלית. אומנם, מקום הזיווג אינה אלא מבחינת מחזהו למעלה, ששם הוא אומר קודש הקדושים, אבל יש להוסיף ששם זה רק מבחינת מנולה, ולא מתגלה שם חוכמה, אלא רוצה לומר, לעתיד לבוא שם יהיה הזיווג, במקום קודש הקדושים. זה שכותב את המנה ותשכינתה מסתתרה כאיתתה דהיצנועה לבעלה, ולא יוצאת מביתה לחוץ. כן פני אדם, אלא שם. דהיינו, אם רוצים לגלות פני אדם, כיום אי אפשר לגלות אותו בחיצוניות, אלא רק בפנימיות. איפה הפנימיות הזאת? היא מקום השקט תוך האדם. שזה לא מקום של חיצוניות. בשקט, בין המילים, במקום הבינה, שם אין את החיצוניות, אין את אומות העולם, שם אפשר לגלות אותה. אבל כאשר באים למקום החיצוני, שם כבר יש קליפות. אחד שיש קליפות, יש חוסר אפשרות לגלות. כי אם מגלים במקום הזה, אז יש, עלול להיות נזק. קצת שני, צריך לומר, שכאשר מדברים על חסדים מחוסים, שם עדיין אין את גילוי אהבה. בירושלים, קודש הקודשים, צריכה להיות גילוי אהבה גדול. אבל אנחנו רואים שביום הכיפורים שהכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, זה במקום שוויתרנו על כל החיצוניות. ויתרנו על אכילה ושתייה, רצינו לעשות תשובה, ויתרנו על נעילת הסנדל ואת כל חמשת העינויים החיצוניים כדי לבוא לנקודה הפנימית, כי רק שם אפשר להיכנס לקודש הקודשים. אנחנו רואים שבהמשך, כמו בפורים, זה לא כפורים, זה לא כיפורים, אלא פורים ממש, שזה לשון פריאה ורבייה, שהפריאה ורבייה צריכה להתגלות חוכמה. כי מרדכי, אותה מירדחיה, יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב, ואותה אור של גדלות כן יכול היה לצאת החוצה ולהתגלות. שם היה גם נס למרות שהיה גלות. אבל לעתיד לבוא צריכה להתגלות ודאי גם מחזהו למטה. כאשר תהיה התבטלות גדולה לנקודה הפנימית, אז אותה הערה יכולה להתגלות גם בחיצוניות שתבוא לידי ביטוי, תבוא לבטא את אותה נקודה פנימית עצומה של קשר עם הבורא יתברך. עוד קופי גין. תחזי. בזימנה די ישראל שריין על הר הקדישה, כול אהבה מיתה כאן כדקיות. קורסה ישלים עליו, ועבדה פולחנה, ובקה אווירין דאלמה. וסליק הו פולחנה לילה להתראי. בגין דארה, לא הייתה כאן לפולחנה, אלא לישראל בלחודאי. ובגין כך, שאר אמין אקום, הבו מתרחקה, דלו אבו שלטין, בא, כדאשת בגין דלו, איתזנו אלא מתאמצית. כאוף בגין. באורה, בשעה שישראל שרועים, בארץ הקדושה, הכל היה מתוקן כראוי. והכיסא, שוענו כבר, היה שלם עליהם. כלומר שהייתה כיסא שלם לישראל העליון, ועבדו עבודת השם. דהיינו שאלו מן, אלו ביקוש דקדושה, הובקו אווירים של העולם, אווירו אור חסדים, בקו את אור החסדים כדי לקבל חוכמה, והעבודה עלתה למעלה למקומה לזון, זון זה הצילות, וגרמו להם זיווג במקום הבבים. כי הארץ אינה מתוקנת לעבודה רק לישראל בלבד, בלבדם. ועל כן שאר האומות היו מתרחקים מהארץ, לא היה להם עניין בארץ ישראל.
שלא היו שולטים בה כמו אתה, כי לא היו ניזונים, אלא מתמצית. מה אותו תמצית? השפע שהמשיכו ישראל על ידי עבודתם. שתמצית זה בחינת נפש, והעיקר זה בחינת רוח. וישראל היו מקבלים מהרוח, ונותנים מבחינת נפש, שהיא התמצית לשאר האומות. כלומר, השפע שהמשיכו ישראל על ידי עבודתם, השלים גם את אומות העולם, כמו שהקו נותן לעיגול, בחינת נפש, והוא עצמו מקבל בחינת רוח. אבל עיקר השפע הגיע לישראל, והאומות קיבלו רק תמצית מהשפע. לפיכך, הייתה הממשלה לישראל. ממשלה השליטה, הנהגה. מתי הנהגה היא לישראל? בשעה שישראל שרויים בארץ הקדושה. אם ישראל שרויים בארץ הקדושה, לא רק מבחינה חיצונית, אלא מבחינה פנימית, בארץ הקדושה הכוונה היא, ברצון של קדושה. כשישראל נמצאים ברצון של קדושה, הכל היה מתוקן כראוי. ומתאר לנו את דרך התיקון, שדרך התיקון היא עבודת השם שלמה, שבה ישראל מקבלים את עיקר ההערה, ושאר האומות גם ניזונים מאותה תמצית, כמו שהקו מזין את העיגול, וכמו שהקו האמצעי ששם מקום הזיווג, מזין גם את בית הקווים. כך ישראל מזינים גם את תומות העולם. כמו האדון שמזין גם את עבדיו. קוף פי דלת. ויתמה, החמינן, כמה מלכין אבו, דשלטין, בזימנה דבית המקדש קיים על העלמה, תחז, בבית ראשון, עד לא סייבו ישראל הרע, לא אבו שלטין שער המין אקום, אלא, אין זה לא מתמצית, ובא אבו שלטין, ולאו כל כך, כיוון דחבו ישראל, וסייבו הרע, כדן כביכול, דחו לה לשכינת המעטרה, והתקרבת לדוחת האחר, וכדן שלטין שער המין, ויתיה אבלון רשו לשלטה. שואל שאלה, מה כשעל מה שכתוב? ואם תאמר, אנו רואים כמה מלכי האומות היו שולטים בישראל, בארץ ישראל, גם בזמן שהיה בית מקדש קיים בעולם, הרי הם באו ושלטו והחריבו את בית המקדש, או זמן שליטה גדול של היוונים בארץ, למרות שהיה בית מקדש, וביזו אותו. אומר בורא, בבית ראשון, תרם שתימו ישראל את הארץ, לא היו שולטים שער האומות כל כך, אלא שניזונו מתמצית, ומתמצית הזה, הייתה שליטתם אז, ועל כן לא הייתה שליטתם חזקה כל כך. למה בכל זאת הייתה שליטה? כי זה לא היה עדיין גמר תיקון. אבל השליטה, אם כך, היא לא... היא לא מוחלטת בכיוון אחד. זאת אומרת, יש פה איזשהו גרף עולה, יש פה איזשהו סרגל שאומר לך שככל שאתה כישראל יותר בקדושה, ככה יש לך פחות שליטה תומות העולם. ככל שאתה פחות בקדושה, יש יותר שליטה תומות העולם. בזמן בית ראשון היה בית מקדש, אבל הוא לא היה בעבודה שלמה, היה בית מקדש. אבל עדיין עוד היה מה לתקן. עדיין היו ניצוצות נפולות ולא בילה המוות לנצח. לכן בזמן זה עדיין עוד יש שליטה לאומות העולם, אבל השליטה היא פחותה. כיוון שחטאו ישראל ותימו את הארץ, אז כביכול דחו את השכינה ממקומה ונתקרבת למקום אחר, ואז שלטו שאר האומות. למה? כי ניתן להם רשות לשלוט. כך צריך לראות האדם בתוכו. כאשר הוא מתרחק מהקדושה, בגלל כל מיני סיבות. איזה סיבות יכולות להיות? אני מתחיל ללמוד, יש לי קשיים בפרנסה, יש לי קשיים בבריאות, וכן הלאה. או שזה תירוצים. אבל קדושה צריכה להיות. תאר לך שהיו אומרים לך,
בגלל שאתה לומד, אתה צריך לאהוב פחות את הילד שלך. למה? כי אני לומד, אני לא יכול. אני לא יכול לאהוב את הילד שלי. איך אפשר? זה שאני יכול לראות אותו פחות, כן. אבל הזמן שלי יהפוך להיות מאוד מאוד איכותי איתו. האם אני אבטר בכלל על לראות אותו? לא. אז למה אני אבטר על לימוד? האם אני אבטר לראות את אשתי בגלל שהתחלתי לעבוד? לא. יראה אותה אולי פחות, כי אני עובד, אבל אני אקדיש זמן מיוחד שאני רואה אותה. אבל לוותר על הקדושה, הבעיה היא בעיה של תשומת לב. בעיה של פניות נפשית, שאותה אנחנו צריכים לגייס, גם כשלכאורה יש צרות. אנחנו רואים אנשים בשואה, כמו האדמו"ר מפסצנה, שבזמן השואה עשה תמורות נפשיות עצומות, ושמענו על עוד שממש קדושי ישראל, שבזמן של מצוקה כל כך גדולה, שאנחנו אפילו בנפשנו לא יכולים לתאר אותה, הם היו קשורים לקדושה. זאת אומרת שזה אפשרי. אני לא אומר שזה קל, אבל צריכים לחפש תחבולות. אפשר להגיד, אני עובד מהבוקר עד הלילה. השאלה איפה הפניות הנפשית שלנו. וכל פעם מחדש צריך לגייס את עצמנו ולדעת. זו הסכמה. אתה יותר קשור לקדושה, ומאותו עולם פחות שולטים עליך. אתה פחות קשור לקדושה, ואתה מנסה לעשות מעט רק, אז ומאותו עולם שולטים עליך, זה יותר קשה לך. וכל אחד יכול להבין זה. כשאתה נמצא בקשר טוב עם החברים שלך, אז יותר קל לך גם לעשות בשביל הכלל, לעשות בשבילהם, להתחבר, ללכת איתם לשיעור, אבל כשאתה לא בקשר איתם, אז קשה לך כל דבר קטן שאתה צריך לעשות. לכן כל אחד צריך לראות, לפי הסכמה הפשוטה הזאת, אנחנו מתחילים זמן חדש עכשיו, אחרי שמחת תורה, צריכים באמת לשמוח ממציאות התורה בעולם, שיש קשר עם המורה. איך אפשר לא להתייחס למקום שנותנים לנו קשר עם המורה, לשים אותו בצד? שואל רבי שמעון בר יוחאי, ותורה מה תהיה עליה? כך זרוקה בקרן זווית? צריך להתייחס אליה. קוף פי. תחה זה. תחזי, ארד ישראל, לה שליטלה ממנה אחר, בר קודשה בריך ובלכודוי, ובשעת הדחבו ישראל, ואבו, מקטירין את אבן אחרנין, בגבר הרכב יכול, ידחי השכינתה מאתר, משכה ומקטרה להתקשרה את אבן אחרן, לא שכינתה. וכדן, איתי אבלון, שלטנותה, בגין דקטורת, קיטרה הוא להתקטרה, וכדן שלטו שער המין, ובטלו נביאים, וחולינו מדרגין אילאין, לה שלטו בהר. קוף פאי סולם. בואו רואה, ארץ ישראל, ממונה אחר, אינו יכול, שולט, אינו שולט עליה חוץ מהקדוש ברוך הוא לבדו. מה זאת אומרת? קדוש ברוך הוא, הכוונה היא תפיסת הקדוש ברוך הוא. ולא כוחות אחרים בעולם. לא כוחות משניים. יש לפעמים שכשרוצים את ארץ ישראל, אז בן אדם חושב, אם אני אהיה פיקח, אם אני אהיה מסודר, אם אני אהיה החלטי, אם אני אהיה אמביציוני, או כל תכונת נפש אחרת, אז זה יעזור לי. זה נכון. הכוחות האלה הם כוחות טובים, והם נותנים לאדם אפשרות להתקדם בחייו, ולהיות יותר קשור לדברים שקשורים לקדושה. אבל ארץ ישראל, שהוא רצון של ישר כאל, ובמיוחד ירושלים, ובמיוחד בית המקדש, שזה מקום האהבה, לא יכול להתקיים בנפש האדם אם לא קשורים לתפיסת הקדוש ברוך הוא.
יש בני אדם שיכולים להיות קשורים להרבה מאוד ערכים שהם ערכים לכאורה אמיתיים, אבל רק דבר אחד קטן הם לא עושים. כל השאר הם מוכנים לעשות, רק דבר קטן אחד לא. מה הוא? תפיסת הקדוש ברוך הוא. אומר, זה לא. אני עושה הכל. אני מסודר, דואג לזולת, עושה גמחים, מוכן לאהוב את אשתי, את ילדיי, פועל למען הזולת, אוהב, אפילו חתולים אני אוהב. רק מה? קדוש ברוך הוא לא בסכמה שלי. אומר לו, בלי קדוש ברוך הוא, אין ארץ ישראל. אין רצון של אהבה אמיתית. אין ישר כן. על ארץ ישראל שולט רק הקדוש ברוך הוא. בלי זה אין את התפיסה הזאת. עכשיו, יש הרבה אנשים שהם דתיים, שהקדוש ברוך הוא לא נמצא בסכמה שלהם. לא נמצא במחשבה שלהם. מקסימום הם רוצים את הכוחות שהוא שולח עליהם. רוצים, מוכנים להסתכל בכוכבים, בכף היד, בכמאות למיניהם, והם רוצים את האור ממנו, לא אותו, את האור ממנו. כשרוצים רק את האור ממנו, אז לא ממש צריכים אותו. אם נפטון ישפיע עליי, גם טוב. אם ונוס ישפיע לי יופי בחיים, איזה יופי, אני אדם יפה, נולדתי בוונוס, ואני אדם חזק, ועם עוצמות, אם נולדתי במרס, וכן הלאה. אבל משם אני צריך לשאוב את הכוחות שלי. כמה רבי שמעון אמר לחברים, יותר מפעם, יש לנו כוחות בתורה, לא צריך את כל הכוחות האלה. ובמיוחד, צריך להכניס את הרצון לקשר עם הקדוש ברוך הוא. לחשוב, יש לי אבא שאוהב אותי. האם אני קשור אליו? אכפת לי ממנו? הרי הוא רואה אותי בכל מצב. האם אני יוצר לרגע ושואל מה הקשר שלי איתו? אומר לך, הקדוש ברוך הוא בלבדו שולט על ארץ ישראל. אתה רוצה את ארץ ישראל? אתה לא יכול להיות ציוני חילוני. מה זה ציוני חילוני? אתה רוצה את ציון? או שאתה רוצה את אמסטרדם? אתה רוצה את אמסטרדם פה בישראל? אתה רוצה שעיר הבירה שלך תהיה תל אביב, עיר חילונית? או שאתה רוצה קשר עם הקדוש ברוך הוא, שנתן לך תורה, ואמר לך, זה הקשר שלי איתך. ולא צריך לשחק משחקים. יש דרך, יש תורה, זה הדרך. אתה רוצה לקיים אותה, תהיה קשור לקדוש ברוך הוא. לא תקיים אותה, לא תהיה קשור לקדוש ברוך הוא. לא הסינים יראו לך מה הדרך הנכונה. ובשעה שחטאו ישראל, היו מקטירים בתוך הארץ לאלוהים אחרים. אז נדחה כביכול השכינה ממקומה, למה כביכול? מכיוון שהשכינה לא זזה ממקומה. מלכות שמיים שולטת. אבל אם בן אדם מקטיר, מוכן להקדיש מכוחותיו, שזה הכתרה, להעלות איזושהי נקודה רוחנית, זה עניין של כתורת, לייצר מהחומר רוח, שאנשים אוהבים כתורת, שמייצרים מזה רוח, אבל הרוח הזאת, צריכים לראות שהיא לא תהיה רוח תומה, למי אתה מקטיר? לתענוג הגופני שלך, או של לבורא יתברך? אז כשמקטירים לאלוהים אחרים, נדחה כביכול השכינה, הרצון לאהבה במקומה. כי היו מושכים ומקטירים לאלוהים אחרים, שהתקשרו בהשכינה, ואז ניתן להם השליטה. הקטורת, ואז לכאורה, ולכאורה משיגים אהבה. אבל אין זו, כי אם תאווה שגורמת לשנאה. הקטורת עושה קשר להתקשר, ועל כן ינקו מהשכינה וקיבלו ממנה השליטה, ואז שלטו שאר האומות. ונתבטלו הנביאים, עברנו לעמוד סמכתת, ונתבטלו הנביאים, וכל אלו מדרגות העליונות לא שלטו בארץ. דהיינו, בעצם החיפוש הרוחני
אבל לאלוהים אחרים, שהוא חיפוש רוחני זר, שהוא קיים, אנשים מחפשים בתורות המזרח, בתורות אחרות, בתורת ישראל, אבל בלי קשר לבורא. רק להיות בן אדם טוב, יותר אוהב. דומה קצת לנוצרים. כשמחפשים באופן הזה, בן אדם אומר, מה אתה רוצה? אני בן אדם טוב. העיקר אני טוב מבפנים. לא מחפשים שתעשה מעשים טובים. להיות טוב זה להיות קשור לקדוש ברוך הוא. ואם אתה לא במקום הזה, אז אתה נותן שליטה לאומות העולם. קוף פייבה. ולא, העדי הוא שלטנות הדישאר אמין. בגין דינון, משכו לשכינת לגבי. והלדה בבית שני. השולטן המשאר אמין. לעדיר. וכל שכן בגלות, את השכינת משאר אמין. את הדישאר ממן השלטין, ובגין כך כול הוא, ינקין מן שכינת, נתקריב את גבי. קוף פייבר. ולא הוסרה השליטה משאר האומות, משום שמשכו אצלם את שפע השכינה. מה זה ולא הוסרה השליטה? דיינו הם עדיין שולטים על מקום ארץ ישראל. משום שמשכו אצלם את שפע השכינה. מי גרם לזה? מי שמחפש רוחניות זרה. ועל כן בבית שני לא הוסרה השליטה בשאר האומות. ומכל שכן בזמן הגלות, ששפע השכינה היא בשאר האומות, במקום ששאר הממונים שולטים. ועל כן יונקים כולם מהשכינה שנתקרבה עליהם. ובזה אנחנו רואים את סיבת שליטת אומות העולם על ישראל. ולא בגלל שיש להם טילים, או בגלל שחמאס תומכים בהם, או בגלל שיש להם טנקים, או בגלל כל מיני מרין בישין אחרים. לא זה מה שקובע בעולם. זה רק התבטאות של מה שקובע. הגל מתחיל בנקודה הרבה יותר פנימית והרבה יותר עמוקה. הגל מתחיל בהכן ישראל מחפשים קשר עם הקדוש ברוך הוא. מהי צורת הקשר שהם רוצים עם הקדוש ברוך הוא? זה לא אומר שלא צריך לעשות דברים חיצוניים שמבטאים את נקודת הקשר. אבל כאשר פנימיות התורה תשלוט בעם ישראל, פנימיות התורה הקדושה, לא פנימיות תורה שמחפשים פנימיות ומחפשים רוחניות, אבל רוחניות זרה. לא זה. רוחניות זרה מקלקלת יותר. אבל לאנשים קל להתקרב לזה, כי אז לא צריך קשר עם הקדוש ברוך הוא. אין התחייבות. אפשר ללמוד קבלה בלי תורה ומצוות. למה? קל, לא צריך קשר עם הקדוש ברוך הוא, צריך קשר רק עם ערכים. וזה נחמד, וזה יפה, להיות בן אדם טוב, אבל זו לא דרך התורה. אז כמו שאתה מוכן לעשות מעשים יפים בבית, אבל לא להתייחס לאשתך. או אשתך מבשלת, מגהצת, מטפלת, תומכת, אוהבת, לא אוהבת, סליחה, שותפה, זה הכל, אבל אין לה קשר אליך. שואלת, תגיד לה, מה הייתי? לא מכירה אותך, העיקר אני בסדר. אני בסדר בלב, אבל לא כלפיי. אני שואל אותה, למה לא כלפיי? שואל אותנו, קדוש ברוך הוא, איפה אני בכל התמונה שלך? והאישה אומרת לבעלה, אותך אני לא צריכה. אני אישה טובה, טובה מאוד, העיקר שאני טובה בלב, אבל אותך אני לא צריכה. איפה היא? התחיל הרעיון שאפשר לשים את הקדוש ברוך הוא בצד. אז היא אומרת לו, תשמע, לי, אתה, אני מקבלת אותך בצורה שאני רוצה לקבל אותך. אומר לה, ומה הייתי? את לא שואלת אותי איך אני רוצה? אני לא קיים פה? אז היא שואלת אותו, טוב, נו, תגיד לי איך אתה רוצה. אז הוא אומר, אני רוצה שתקיים את התורה והמצוות האלה. זה, תן לי להרגיש שאני חשוב בעינייך. אז היא אומרת לו, לא. אני אגיד לך איך אתה תהיה חשוב בעיניי. ואני אחליט איך אתה חשוב בעיניי. אומר לה, אבל את לא רוצה לדעת מה
לקרוא אצלי? בואי תראה, אני נותן לך במעמד הר סיני את הדרך, מה יגרום לי לראות שאני חשוב בעינייך. זה מה שיגרום לי לראות שאני חשוב בעינייך. ואת מזלזלת בזה, את אומרת, אני אקבע מה, איך אתה תהיה חשוב? לפחות אל תגידי שאת פועלת כלפיי, זה עוד יותר מרגיז אותי, אומר לה. ואז הוא מתרחק, הולך מהבית. איזה פחד. ואז במילה נכנסים אנשים זרים. קוף פי זין. ועלדה בזימנה דישראל אבו שרן, על הפועל רפול חנן דקות שבריך ושכין תאוות צנוע ביניו. ולא נפק מגור ביתה לבר בהתגליה. ובגין כך כל אינו נביאים דאבו באו זימנה. לא נטלו נבואה אלא באתרה כדי כאמרן. ובגין כך יונה וערק לבר מערק הדישה. דלא התגלה עלי נבואה ולא יח בשליחותה דקות שבריך. ועל כן, קוף פי זין הסולם. ועל כן, בשעה שישראל היו שרויים בארץ ועבדו עבודת הקדוש ברוך הוא, השכינה הייתה צנועה ביניהם ולא יצאה מן הבית לחוץ בגלוי. ומשום זה, כל הנביאים שהיו באותו זמן, דהיינו בזמן שבית המקדש היה קיים, לא קיבלו נבואה מחוץ למקומה. דהיינו מחוץ לארץ ישראל, כמו שאמרנו. ומשום זה ברח יונה לחוץ מארץ הקדושה. למה? כדי שהנבואה לא תתגלה עליו. כי ידע, בחוץ לארץ לא תהיה נבואה. מה זה לא תהיה נבואה? לא תתגלה אותה נקודה עליונה של הבינה שמורה את האמת. בורח מהאמת. ולא יהיה מחויב ללכת בשליחותו של הקדוש ברוך הוא. רצה לברוח מהאמת, יש אמת, אומר, אם אני לא מסתכל, כמו בת יענה, אני אכניס את הראש לתוך הלימודים, העבודה, לחוץ לארץ, לדברים החיצוניים, אז אני לא רואה, זה לא קיים. למה? אבל הייתה לי התחייבות כלפי הקדוש ברוך הוא. הייתי במעמד הר סיני. לאן הלכה ההתחייבות הזאת? איך יונה מעז ללכת למקום כזה, של לברוח, לנסות לברוח, מתפיסת הקדוש ברוך. זה קשה כשבן אדם עושה עבירה, שיהיה מישהו שמסתכל עליו. אז הוא עושה את זה בסתר. הוא כאילו מסתדר מהקדוש ברוך הוא, ואז הוא רוצה לעשות את העבירה. אבל הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך כל הזמן. לפעמים בני אדם, יש בני אדם שמפריע להם, שהם יראו איך הם אוכלים. למה? הם מרגישים שזה מעשה בהמי, אבל הם מאוד אוהבים לאכול. אז הם לא אוהבים שמסתכלים עליהם כשהם אוכלים. למה? הם לא רוצים שיראו אותם במעשה קלוקל, אבל הם מאוד נהנים מזה. אז הם רוצים לאכול, אבל שלא יסתכלו עליהם. למה? כי זה מפריע להם. הם רוצים ליהנות, וזה מפריע שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליהם. אז מה עושים? מוצאים אותו מהתמונה. ואומרים, אני בחוץ לארץ, שם אין את השליטה שלך, שם יותר קל. קרוב פחד. ועלדה, בזימנה דישראל אבו שרן על הר... למדנו זה, לא? קרוב פחד. והיא תמה, החמינה דתגל לשכינת בבבל. אז איך אתה אומר? טוב, נראה למטה. דיו לבר. העוקים מן הדכתיב, היו, היה דאבה. מה דלו אבא מן קדמה דדנה, ביום עוד ידבן בי מקדשה. והיא נבואה לשעת אבא. שואל, ואם תאמר, אתה אומר שיש נבואה רק בארץ ישראל. כך אמרת לי, ובגלל זה ברח יונה לחוץ לארץ, כדי שלא תהיה עליו נבואה. אומר, ואם... כלומר, הרי אנו רואים שנתגלתה השכינה בבבל. למי? ליחזקאל. שהוא בבל זה חוץ לארץ. הנה בארנו שכתוב, היו היה. שהיה אז. מה שלא היה מקודם לכם. מיום שנמנע בית המקדש. ואותה נבואה לשעה הייתה
כדי לנחם את ישראל כמו שהתבהר לעולם. זאת אומרת, הייתה באמת נבואה אז, והנבואה הזאת הייתה לשעתו, בגלות שגלו ישראל לבבל, ויחזקאל הייתה לו נבואה על נהר כבר, וזה יסביר בהמשך למה, אבל הוא אומר שזה היה משהו לשעתו, אבל באופן רגיל, הנבואה לא שולטת בחוץ לארץ, אלא רק בארץ ישראל. קוף פייטת. וכתיב על נהר כבר. נהר דכבר רבה. מיום עד ידבר ילמה, הושכינת את גליה תדיר עלי. דכתיב. ונהר יוצא מעדן להשקוט את הגן. ומשם ייפרד וגומר. ודאי יוחד מיני. קוף פייטת הסולם. על נהר כבר, שפירושו נהר, שכבר היה מיום שנברא העולם, והשכינה הייתה נגלה עליו תמיד. מה זה מסביר לנו? ואם זה היה פעם, אז איך זה היה פעם? אתה מספר לי שזה היה עוד כבר מי שנברא העולם? מה, מי שנברא העולם כן אפשר לי בחוץ לארץ שתהיה נבואה? היינו מטרם שנבנה בית המקדש, שכתוב ונהר יוצא מעדן להשקוט את הגן, ומשם ייפרד. והיה לארבעה ראשים וגומר. ונהר זה כבר הוא אחד מדלת נהרות הללו, פירוש. הגן היא המלכות. היא סוד השכינה. שממנה נמשך הנהר, היוצא מעדן, שהוא סוד חוכמה. ונעשה לדלת נהרות. על כן הייתה נגלה על דלת נהרות הללו מטרם שנבנה בית המקדש. זאת אומרת, כל זמן שלא היה בית המקדש, דהיינו המקום שאליו מתכנסת הקדושה, וממנה יוצאת. אז האיברים היו קודם מבחוץ, אבל זה כמו שבונים בית, ולפני שבונים את פנימיותו, אז בונים אותו, מתחילים לבנות אותו מהחוץ לפנים. בונים יסודות בקרקע, בונים דברים מבחוץ, ואחר כך מגלים את הנקודה הפנימית לאט לאט. כשמגלים אותה, אז היא כבר חשובה. אבל הנקודות החיצוניות שהשתמשנו בהן כאמצעי כדי לבנות את הנקודה הפנימית, גם בהן יש קצת מהקדושה, כי הם שימשו לקדושה. הוא אומר שנער כבר, זה אחד מהבחינות ששימשו לקדושה. אבל אי אפשר להפוך את זה לקדושה, אלא יש לזה איזשהו קצת קשר, אז אפשר לעבוד עם זה גם. קוף צדי, ותמל נתגל ישכינתה, לפום שעתה יתתרו לה לישראל. לפום צהריו, אבל בזימן האחר לא התגליה. ובגין כך יונה, בגין דלו, תשרי הלו ישכינתה, ולא תתגלה עלי, עזל מהר הקדישה, והרק. הדאו דכתיב מלפני השם. הוא כתיב כי ידעו האנשים, כי מלפני השם הוא בורח. קוף צדי. ושם נגלה השכינה לצורך השעה. איפה שם? בנהר כבר. דיינו? באותם אמצעים שבנו את הקדושה. שהיו ישראל צריכים אותה, כדי לנחמם מצערם על חורבן בית המקדש. זאת אומרת שישנה אפשרות שבחוץ לארץ, כשזה משהו שקשור לקדושה, יכול להתגלות לרגע איזושהי קדושה. אם משתמשים באותו גילוי כדי לחזור למקום ארץ ישראל, אז הגילוי הזה הוא גילוי טוב. אם לא, זה גילוי לא טוב. זה גילוי שאם משתמשים בו לרע, אז הגילוי הזה גורם לבסס דווקא את אומות העולם. ולכן צריך להיזהר מאוד. כי ישנה מציאות שבדבר חיצוני פתאום רואים קדושה. למשל, בן אדם רואה פעולה חיצונית, או רואה שעם ישראל, נאמר, היה במלחמת ששת הימים,
הרבה אנשים סיפרו הרבה ניסים שקרו. איך אומות עולם רבים באו כנגדנו, עשרות מיליוני ערבים, ואנחנו בשישה ימים עשינו דברים מופלאים, וקרו דברים שנחשבו למופלאים מבחינה ניסית. אומר, אתה רואה דברים כאלה בחיצוניות, זה נער כבר. לפעמים מתגלים דברים לשתם, אבל אסור לך להישאר שם. זה רק משהו לשעתו, ואם אתה נתפס בזה, אתה נשאר בחוץ לארץ. ואז אתה מחפש כל הזמן בחוץ לארץ את הבחינות הללו. זה לא אומר שזה לא מתגלה. מתגלים דברים גם בחיצוניות, לפעמים, לשעתו. אבל אם שמה בחוץ לארץ מחפשים, ובנהר כבר נשארים, אז הגלות מתבססת. לכן כאשר אדם רואה בחיצוניות איזשהו משהו ש... מקשר אותו לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מתגלה בנקודה החיצונית הזאת, זה אפשרי. אבל בעיקר הוא מתגלה בנקודה הפנימית, לא בנקודה החיצונית. לא בחוץ לארץ. לא במעשים החיצוניים, לא במדע. אפשר לראות פתאום ניסים מדעיים, לראות איך המדע קשור באופן מאוד יפה לנקודה הפנימית, אבל לא שם. זה רק לשעתו יכול להתגלות במקומות הללו. אבל לא להתבלבל. הנקודה נמצאת בפנימיות, במהלכים שהם מעבר לזמן ומקום. שם מתגלה הקדושה. ולשם צריך לקחת את הנפש. אבל בזמן אחר, לא נגלה השכינה בחוץ לארץ. אין טעם לחפש אותה שם. לשם בורחים אנשים כדי לברוח. ומשום זה ברח יונה כדי שלא תשרה עליו השכינה. ולא תתגלה עליו. למה? מה אכפת לו שתתגלה עליו השכינה? כי אם התגלה השכינה זה מחייב. כשאומרים את האמת זה מחייב. וזה כואב לאדם שרואה את האמת. הוא מרגיש ששולטים עליו. והוא לא רוצה לשמוע את האמת. לכן, בני אדם לא אוהבים ביקורת. גם אם היא נכונה, הם לא אוהבים ביקורת. למה? כי זה מכריח לעשות. אז מתנגדים אליה, בכל מיני צורות. ועל כן הלך בארץ הקדושה וברך. זהו שכתוב, מאיפה הוא ברך? מלפני השם. וכתוב, כי ידעו האנשים, כי מלפני השם הוא בורח. למה? כי יגיד להם. מה זה כי יגיד להם? מה זה ההגדה הזאת? ההגדה הזאת זה גילוי, לא הגדה, הגדה. כי הגיד להם ממקום קשה, ממקום הכאב שנקרא הגדה, שזה מלשון גיד, אבל יש בזה גם הרבה גילוי. אז הגיד להם שמפני השם הוא בורח. המציאות מראה את האמת, אבל לא כל אחד מוכן לראות את זה. הם ראו שמלפני השם הוא בורח, ואין טעם לברוח מלפני השם. וזה לא עוזר גם אם בורחים לחוץ לארץ. כי אז כשהים סוער, אז אפשר להתעלם, ללכת לישון ולהירדם מהחיים בירכתי הספינה. אבל כשהים סוער מחפשים, על מי הרעה הזאת? כשחוקרים באמת, אז אפשר להגיע לנקודה. כשלא חוקרים, נרדמים עוד יותר, אז לא יודעים. שהכל קשור לנקודה הזאת בעם ישראל. האם אתה קשור להשם או לא קשור להשם? שאלה ראשונה. מה הקשר בין מציאות עם ישראל בארץ ישראל לקשר עם הקדוש ברוך הוא? שאלה שנייה. מהי הקרבת כתורת? מהי הכתרת כתורת? ומדוע הכתרה לאלוהים אחרים גורמת לשליטת שאר האומות? הווה דוגמאות מחיי עם ישראל. שאלה שלישית. מהי הצניעות המתבקשת מהשכינה הקדושה בנפש האדם?
שאלה רביעית. כיצד אפשרי, כיצד אפשרית נבואת יחזקאל בנהר כבר, דהיינו בחוץ לארץ, אם הנבואה טבעה ובארץ ישראל? שאלה חמישית. ממה יונה מנסה לברוח? ומדוע לא צלחה דרכו? ומהו שידעו האנשים כי מלפני השם הוא בורח? עד כאן היום, תודה רבה.